ערב טוב, שמרגיש כמו צהריים. זה לא המבול. ערב טוב. אני כותבת לך מהצד של היד בלי הלב. קוצים יש ושתי יתדות ואב הרחמים. העת הוא צלב ברזל, כתם דיו עליבי. אני כותבת נמקי טפה פרפר, לילה מת פרוס על חלונך. שמועה, ראובן מת אתמול, הוא נפל מסולם, הוא קפץ ראש לרצפה, הוא תלה תמונה, היה לו פטיש, הפטיש פגע במרצפת הצהובה. אולי ראובן מת באמת. כשראובן היה בן 47, חשבנו שראובן בן 27. קודר ואומלל, הוא מת, בלי שנדע את גילו, שאותו התמין עם גופו באמבטיית האבן, בחדרו הישן, העגול, על צלע הרי הכרמל העצובים. ומהר, מהר מכפי שחשבנו, ניצח ראובן את הזמן. הכל הפך לחישה ארוכה, כמו אוויר, כמו יבשה. פנימית ג' רמב"ם, סבתא שלך, מוקדש לקרן סנטו. אחד, בלילה את חולמת על סבתך מדברת, בלי הפסק, אולי בבולגרית. בכדי לצחוק את מוחת כפיים. כמה זמן יחלוף עד שיתשתשו המראות לצבעים עמומים, ללא ריח או שפה או שם. שתיים, אביך עובד במסדרונות בית החולים, כמו ילד שאיבד את אמו בגן השעשועים הגדול. שלוש, תחילה הייתה מדברת איתך בטלפון, לאחר מכן נכרכת בסדיניה במיטה, בחיתוליה ממלמלת עברות בדמדומי מנורת החדר, המקים זהורי אור על הקיר הלבן. ארבע, את מוכרחה להוריד את ריח המחלקה מבשרך. חמש, חמצן, רטיות קרות, חמות, תחבושות אלסטיות, גזה, חומר מחטא, אינסולין, חמצן, מורפיום, חמצן, ממעמקים קראתיך. בקניון. בקניון, בתחנה המרכזית החדשה, שורה רביעית מימין, אני זוממת בצומת ספרים לגנוב, את אוסף שיריו המתורגם של מייקובסקי. 118 ש"ח, מחיר מומלץ לצרכן. ארנקי ריק ואני מתפללת 118, ומחשבת את זווית עמידתה של המוכרת ושדה ראייתה, ואת כפיפתו המשועממת של המאבטח. כל כך אני רוצה את אוסף שיריו המתורגם של מייקובסקי. עכשיו אני מנסה לנער מעלה את מורה הדיברות הנורא, והצליל חוותת ידה של אמי הרעה, וזרועי נוטה, תשוקה נרעדת, ארנק חלול, זרועי הנחלשת, על גחוני אני זוכלת לצאת. אמי ואני נוברות. אמי ואני נוברות בפח השפעת מבצעי חמישה פריטים ב-9.99. על גבה המתכופף נחרצים שני פסי הצנע. את תלושי הקנייה היא אוחזת חזק, גבעת האוחזת בשמלת אימה. אורן, יש לו אישה. אנחנו נצמדים, אנחנו זה לצוואר זה, אנחנו כמו אלוקות, אנחנו יונקות חמות קרובות, אנחנו לדם, למוות, למלחמה. יש לי אישה, הוא כותב, אוהב אותך. לאן? לאן הלכו הטווסים? אמרנו, הערב היה מקסים, וחייכנו בשקט. הרי דימיתי שוב את עברי העצלים, המתארחים בשמש, הנמתחים כמו שעון חול, ונצבעים זהב בשיטותיי ברחובות, ואיך מילים רבות כל כך עבדו בין שנינו,
איך מילים חומקות ברמזורים במעברי החצייה, במוניות שירות בלי דף או עת שינחם, ותמרורי הזהרה, איך התנמנמתי בגינות החרבות, והמילים עבדו, התגלגלו לראשיתן, לאותיות ומלמולים ושפת הגוף אשר בינינו, אל הנוצות המכחילות שבזנבך המפואר, הרי ישנתי. ואיך אפשר, שאלתי, להמשיך ולאהוב, ומי יודע מה צפוי לנו, תנועות שלא למדנו לתרגם, תמיד נחזור לשאלת ההגייה, או נצלם את המילים, נפרק אותן ממשמעות, נפריד את יסודותיהן. אך במקרה הנוכחי אמרת, אות אחת תמית אות אחרת, מה הטעם לדבר על מניעים, על אותה שפה, המרעידה בתוך הפה ונעלמת. תודה. העם הנבחר יושב בציון, לא יכול בשקט ללכת לישון, כואב לו. מחפשים ריגושים, גופים חדשים, השנות הרעות מתפתלות כמו חשים. מלחמת קיום, לא יישאר לך כלום, אם לא תדחף לא תוכל כבר לקום. העם הנבחר זה עם עבר, במקום לכבוש את היצר כובשים את ההר, שלא ייגמר לו. ההוא שגנב אתמול נעצר, כולם כבר יודעים במי מדובר. סימני הזרה, ועדת חקירה, קיילית חדשות מתרגשת נורא. העם הנבחר יושב בציון, לא יכול בשקט ללכת לישון, כואב לו. אז מתפללים, מתפללים, מתפללים לאלוהים, אולי יעשה לנו נס. מתפללים, מתפללים, מתפללים לאלוהים, רק שלא יימאס, לא. מתפללים, מתפללים, מתפללים לאלוהים, אולי יעשה לנו נס. מתפללים, מתפללים, מתפללים לאלוהים, רק שלא יימאס, לא. תודה.